היי, אני רוצה לשתף אתכם בחוויה אישית שעברתי לפני יותר מ-25 שנים. הייתי בסדנה שנמשכה 36 שעות. בסדנה הזאת בקושי היה לנו זמן לישון ובטח לא לנוח. בעצם הגענו למצב שירדו כל החסמים, כל המגננות שלנו, הכל היה ממש פתוח. הגענו למצב של מין פתיחות עצמית, חשיפה אישית כזאת, שכל הקשקש שלנו היו בחוץ, אם אפשר לקרוא לזה ככה. ואחרי כל התהליך הזה יצא ממני המשפט, לחיות את החיים ולא לידם. והמשפט הזה הפך למוטו שמוביל אותי מאז. בעצם זה היה רגע מכונן מבחינתי שהבנתי שאני לא מוכנה להתעורר בגיל 80 או על ערש דווי ולהגיד איזה באסה, איך חייתי את החיים שלי, זה לא מה שהתכוונתי, זה לא מה שרציתי. אז נכון, אני מכירה את הקושי ואני מכירה את הדחייה, כי תמיד יש לנו סיבות, קודם נחכה שיקרה ככה וככה, או נחכה שמישהו יגיד לנו משהו, או נחכה עד איך או אלוהים יודע מה, וכל הנסיבות האלה וכל זה, הכל תירוצים. וגם להגיד זה לא תלוי בי, זה תירוץ, כי יקיריי, למרות כל מה שקורה, עכשיו זה הזמן. כי הזמן ממשיך לרוץ, והשנים חולפות, ומה איתך? מה עם החלומות שלך? מתי אתה תרגיש את המימוש ואת ההגשמה העצמית שלך? מתי תחיה אותך בדיוק את מי שאתה? ומה בעצם הדיוק שלך? אני התעוררתי, ואני מזמינה גם אתכם להתעורר. להיות מודעים לפחדים, לחסימות, אולי אפילו יש שם חרדות שכל התירוצים האלה מגינים עליהם בעצם. כי הם התמקמו להם עמוק עמוק בתוכך והם מסרבים לוותר. הם משתקים אותך. הם דואגים בעצם להשאיר אותך דורך במקום. אז אתה יכול ממש לרגע אחד קטן, להתאמץ, לצאת מתוך עצמך. תשים לב שכל התירוצים האלה מגיעים אליך מהפחדים. הם פוחדים שאתה תבין. הם פוחדים שתחשוף אותם. הם פוחדים שתלמד איך אתה יכול לוותר עליהם, לחיות בלעדיהם, לחיות מודע, לחיות ערני, ואולי אפילו תתמיר את הדפוסים האלה. תכלס, לכל דבר יש מטרה. ואפשר לראות בפחדים האלה שלך אתגר עבורך. אתגר להתמודדות אמיצה, ברמה כזאת שתגרום לך לפתח אמונה פנימית. אמונה בעצמך שאתה שווה, שאתה יכול, שמגיע לך. ואם לא תענה לאתגר, הפחדים שלך רק יחלישו אותך עוד ועוד. הם ירוקנו אותך מהאנרגיה הפנימית שלך, הם ירוקנו אותך ממך, ממי שאתה באמת, הם ישאירו אותך מתוסכל, תקוע וחסר סיפוק. ובשביל העניין ככה, עוד פלפל לעניין, הם יפנו מקום לבעיות כלכליות, לבעיות במערכות יחסים, לבעיות בריאותיות וכו'. אז גם כשהסיפורים האלה עדיין שולטים בך, עדיין מנסים למנוע ממך לזוז, למנוע ממך להתקדם לעבר המטרה האישית האמיתית שלך, לעשות את מה שאתה רוצה מבפנים. גם אם עדיין לא ברור לך מה בדיוק אתה רוצה, יש לך איזושהי מטרה פנימית. אז עכשיו תדע שזה הזמן הטוב ביותר להניע את עצמך, להחליט, לענות לאתגר ולהעיז. להעיז לבחור בעצמך, לפתח את היכולת והכישורים שלך, כי אין לך לאן לברוח מעצמך, אלא להגיע למימוש שלך ולחיות את חייך, להתלהב, להרגיש שאתה חי באמת. אם בא לכם לעשות את העבודה באופן עצמאי, בניתי לכם קורס הדרך לבחור בעצמי. ובקורס הזה בפרק הראשון נבהיר מי אתה. נבהיר מי אתה. אתה עצמך. בפרק השני נדבר על היצר הטוב שלך ועל היצר הרע שלך. מי משתלט, מתי משתלט, איך אפשר לשלוט בזה. בפרק השלישי נבחר בעצמנו, כי הגיע הזמן לבחור בעצמי. בפרק הרביעי נדבר על איך מתמודדים עם הדפוסים ועם התבניות שלי שטבועים בי כבר.
בפרק החמישי ניקח את כל זה ונבין איך מתפתחים, מתקדמים וצומחים עם זה הלאה. ונתתי לכם גם פרק בונוס, שזה דמיון מודרך לתובנות אישיות, נחמד, ואפשר לעשות את זה בכל הזדמנות. אפשר לישון על זה, אפשר לעשות את זה ככה באמצע היום להירגע, זה רק 21 דקות, וזה מאוד מאוד נחמד. ולאורך כל הדרך אני איתכם, אתם תקבלו את המייל האישי שלי, וכל שאלה, כל בקשה, אני עונה. אז תודה רבה, וניפגש בקורס. להתראות. טלי אריאל.